כמה מילים במילות פתיחה. אני נתוודעתי בזמנו למוזיאון המיוחד של יהדות איטליה בכלל והשואה, כאשר הוכרזה תחרות אדריכלית להקים את המקום, לקחת את בית הסוהר של פרארה ולהפוך אותו למוזיאון של יהדות איטליה ושל השואה. קניתי את תנאי התחרות, אמרו לי, לא כדאי לך, יודעים כבר מראש מי יהיה הזוכה, לכן אל תתאמץ. אני שקלתי בדבר, ובסופו של דבר החלטתי לא להיכנס לתחרות, אבל אני הכרתי את כל המבנה. תגידו לדוד שהוא סגור. רק שנייה. איפה דוד כסו אותו? דוד, לא שומעים אותך, עצור. הוא צריך לעשות אותו בעצמו. אתה לא יכול, אתה יכול להציע לו לפתוח, אבל לא יכול לשלוט עליו. מי שהייתה הראשונה שהייתה מנהלת, קודם כל היושב ראש זה, אם אני טועה, דריו דיזני, או שאני טועה, או ג'וליו דיזני, אני כבר לא זוכר, אחד מהאחים דיזני, נכד של הרב דריו דיזני מטורינו, והמנהלת הייתה, המנהלת, היושבת ראש, הייתה סימונטה דלה סטה, שהחזיק את זה במשך 4 שנים, וקידמה את זה בצורה מפוארת. עדיין התוכנית הגרנדיוזית הארכיטקטונית לא בוצעה אלא בחלקה. ויש תוכניות כמובן לקדם את זה. לאחרונה נכנס לתמונה סימונטה עזבה, ונכנס דבר, הרב דוקטור אמדאו ספניולטו, וכאן זה מוכיח, זה בזכות עצמו מוכיח איך האיטלקים חושבים אחרת. רב שיהיה מנהל של מוזיאון, זה רק באיטליה יכול לקרות. וזה באיטליה בגלל שהרבנים, צורת החשיבה של הרבנים, היא שונה מאשר הרבנים בכל העולם. ולכן ההכנסת האיש הזה לתוך המוזיאון החשוב כל כך הזה, זה הפך את המוזיאון הזה לאיזשהו מחשבה לעתיד הנוער באיטליה. ואני חושב שאני מתאר לעצמי שהמדאו שנמצא איתנו היום יספר לנו על תוכניותיו, הוא יספר על המבנה עצמו ועל המוזיאון, ויספר לנו מה הכוונות שלו לעתיד לשנים הבאות. עמדאו, תודה רבה שהסכמת להשתתף איתנו, והדיבור נמסר לך. תודה רבה, דוד. חילקת לי כבוד יותר מדי, כמובן שזה מאפיין אותך, אבל זה לא מגיע לי בכלל. על כל פנים, קודם כל אני מודה מאוד לכל הנמצאים פה, בגלל שהפנים מוכרים ברוב המכריע של כל המשתתפים, וזו הזדמנות באמת יחידה ויפה מאוד בשבילי לפגוש אתכם. זה ראשית כל, זה הדבר הכי טוב שאני חושב בפגישה זאת. מעבר לזה, דוד, באמת, קודם כל תגידו, תאשרו לי, אתם שומעים אותי, כן? כן, כן. אוקיי, הכל בסדר. בבקשה, אם אתם רואים שמשהו לא הולך, תגידו לי בראש, שאני לא אמשיך לדבר בלי שאנשים ישמעו. על כל פנים, כן, זה משהו שבאמת, משהו חדש, למנות רב כמנהל של, האמת שהיה מכרז, עכשיו אני מספר לכם, היה מכרז, ואני השתתפתי למכרז הזה, למינוי של המנהל שאחרי סימונטה דלה סטה, ואני השתתפתי, אבל באמת לא חשבתי
שהיו בוחרים בי. קודם כל, חשבתי שהמניעה הכי גדולה הייתה שאני הייתי רב. אף על פי שהייתי רב לא במסלול הקלאסי כרב, על כל פנים הייתי רב ראשי בפירנצה, היה לי קוריקולום ויטה מיוחד, למדתי בבית המדרש הרבנים, ואז חשבתי שחלק מן המוסדות לפחות שמשתתפים להנהלת של המוזיאון היו באמת נגד מינוי של רב כראש כהנהלה, כמנהל של המוזיאון. ובאמת טעיתי, וזה באמת אומר הרבה, ודוד קסוטו כבר שיתף איתכם את הרעיון הזה, דהיינו, שבאמת קיבלו, תפסו במעמד, קודם כל במעמד הרב, שהוא באמת יכול לפעול במגוון של, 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 של דרכים, שלא באמת קשורים אך ורק להיות ראש של רב של קהילה. מעבר לזה אני חושב שזה גם כמו שהוא אמר משהו שמדמיין שבאמת הוא מאפיין את התפקיד של הרב פה באיטליה, שיכולים להגיד בימי הביניים את המגוון של הפעולות של הרב פה באיטליה לא היה אך ורק כרב קהילתי, אבל היה גם רופא וגם איש תרבות וגם איש איש דעת וכיוצא בזה פילוסוף, אתם יודעים כל הרבנים החשובים שהיו באיטליה. להתחיל למשל משמואל דוד לוצאטו, שלא היה אף פעם רב קהילתי, על כל פנים הוא ניהל, ואיך הוא ניהל את את הקולג' רביני איטליאנו משעה שקבעו את הקולג' רביני איטליאנו. מעבר לזה אתם יודעים כמה דמיונות אחרים שעל כל פנים עשו עבודות אחרות. זה באמת כהקדמה, בגלל שלא היה מובן מאליו שהיו קוראים לרב כמנהל. עכשיו התפקיד שלי, כשהגעתי לשם, אני לקחתי את המקום של סימונטה דלסיטה, ואני לא יכול להמשיך את נאומי ואת את כל הפגישה הזאת בלי להודות ובלי לעשות באמת הוקרה ולהכיר את כל העבודה שהיא עשתה לפניי. בגלל שהיא הגיעה, כמו שאמר דוד, במוזיאון שבעצם לא היה בכלל, לא היה בנוי, אפילו לא היה מבנה, אני הייתי בתוך הקומיטטו שיינטיפיקו בארבע שנים הקודמות, ואני זוכר מאוד מאוד היטב שהיינו עושים את הפגישות ואת ה, את, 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 איך אומרים, את הפגישות, כן. במקום שלא היה שם, לא היה בעצם בחדר הרי, בלי שהיה מוזיאון בכלל. וכשאני הגעתי לשם במשך שנים, בארבע שנים האלה שעברו, היא עשתה את כל העבודה. וגם אפילו את המצגת שאני הולך עכשיו להציג לפניכם, היא מצגת שבמקצת אני קיבלתי ממנה, שהיא בעצם הציגה לפני את הכנס הבינלאומי של המוזיאונים, שהיא הצליחה לעשות שם בפרר. עכשיו, כמה דברים בקשר למוזיאון. הרבה דברים כבר הגיד דוד. לא יודע בגשר למה שהוא אמר שבעצם כל הבחירה של האדריכל היה כבר היה קבוע מראש. אני לא נכנס בביקורת הזאת, אני לא רוצה להיכנס בגלל שלא הייתי, וגם מכיוון שיש הרבה דמויות שפועלים שם, כמו הרג'ונה אמיליה רומניה, כמו מנשמלה, כמו העירייה, כמו האוניון דה קומוניטה, כמו הצ'נטרו דוקומנטציון אברייקה של מילאנו, לא חושב שהיה אמור מראש מי היה, על כל פנים, קיבלתי מה שהוא אמר, אני לא מדובר על תקופה שאני הייתי שם. מה להגיד? מה שאני יכול להגיד אבל באמת, שזה בעצם את המוזיאון יהדות איטליה בפרארה, קבעו על ידי הצבעה בפרלמנטו, בכנסת האיטלקית. פה אחד, כל החברי כנסת,
הצביעו בעד הקמת המוזיאון יהדות איטליה והשואה, ואחר כך קבעו גם שהמוזיאון היה אמור להיות, זאת אומרת, להקים אותו שם בפרארה. בפרארה, עכשיו, זה אחד, עכשיו כשמדברים על המוזיאון יהדות איטליה והשואה, יכולים לדבר על היתרונות ועל החסרונות שיש בדבר. אחד מהאנשים שביקרו, עשו ביקורת במוזיאון, אחד מן הדברים שהרימו זה דווקא למה להקים מוזיאון בעיר חשובה, אבל זה לא רומא, זה לא פירנצה, זה לא מילאנו וזה לא ונציה. איפה שנמצאים התיירים, איפה שנמצאת אולי מורשת יהדות איטליה יותר משמעותית, ולמה דווקא בפרארה. אולי יש גם כמה מהתשובות לשאלה הזאת, כמובן הם גם מדיניות, ואני לא נכנס למדיניות הזאת, אבל בעצם אם אני פונה לצד האתגרים והאובייקטיביים שיש למוזיאון הזה, שבעצם הוא מוזיאון שהוא מדבר לא ליהדות במיוחד, גם ליהדות, אבל מדבר לציבור הרחב, ובעצם מדבר במיוחד לבתי ספר, למבוגרים, לאיטלקים למיניהם, וגם, כמובן, גם עם צד בינלאומי, אבל בעצם מה שהוא רוצה זה לדבר ולהודיע את יהדות איטליה לציבור הרחב ביותר, ובמיוחד גם ללחום נגד האנטישמיות, להערים ולהגביר את הערכים של יהדות ולמצור את הערכים האלה לציבור הרחב, אז אולי יכולים אנחנו להבין גם הפרארה דווקא, יכול לשחק חלק משמעותי בדבר. למה? אני ראיתי, בגלל שכשאני הגעתי שם לפרארה, ראיתי שפרארה בעצם נמצאת בפינה של כמה אזורים חשובים, האמיליה רומניה, הוונטו, הלומברדיה, הטוסקנה, ומשם הרבה בתי ספר יכולים להגיע, פעם הייתי אומר, עם אוטובוס. עכשיו, כמובן, את כל מה שאני אומר, הכל השתנה, יש מהפכה עם הקוביד, ואחר כך נדבר גם בקשר למאורן הזה שבעצם החליף את חיותינו, ואני לא צריך לדבר עליכם, שכמובן כעת סובלים יותר ממנו. אבל אתה מבין ששם זה מוקד משמעותי, איפה יכולים להגיע לשם הרבה תלמידים מבתי ספר. עם הרכבת אתה יכול להגיע לפרארה מצפון לדרום, מזרח, מערב, בשעה אחת. ואת כל האזור הזה הרחב, שזה נמצא במקום שהוא די רחוק ממילאנו, או מרומא, או מוונציה, יכולים לקלוט ולקבל את כל הבתי ספר האלה, בגלל שה... מוקד המשמעותי של המוזיאון זה בעצם לספר על היסטוריה, על תולדות איטליה, על הערכים של היהדות וגם כמובן בקשר לשואה. אבל השואה היא חלק מן הסיפור שאנחנו רוצים לספר, ואולי תנו לי להגיד, הוא אחד מן המוקדים, אומרים מוקדים או מוקדות? כן, מוקדים. בסדר, המוקדים שאנחנו מתמקדים עליהם. בגלל שאנחנו רוצים להגיד להם שהשואה היא מאורן, כמובן מרכזי, אבל זה לא המאורן היחיד שאנחנו רוצים לספר. אנחנו מדברים על תולדות איטליה ב-2000 שנה ואפילו יותר. ובין ה-2000 האלה יש גם את המאורעות הטובות והטרג'ישי, בסדר, וביניהם יש גם את השואה. ועכשיו אני הולך לספר,
ברשותכם אני רוצה אולי לשתף איתכם את המצגת שהכינה סימונטה בימיה, ואני הוספתי עוד כמה שקופיות, לא יודע אם אומרים שקופיות, אולי זה מילה שהיו משתמשים פעם והיום לא משתמשים יותר, אבל זה כל כך יפה, לא הבנתי למה למצגת היו צריכים להחליף את המילה, שיש שקופיה ושקופיות שהיו בזמננו כל כך יפות שבזיכרון שלנו, ואז אני ממשיך במילה זאת. אפילו היא לא כל כך מודרנית. ובואו נסתכל ונשתף יחד על ידי זה. עכשיו, אני עושה ככה, נסתכל אם אני מצליח, קונדיביד סקרמו, הנה. כן. מה אתם רואים עכשיו? רואים את המקום. אוקיי, אז אבל אני רוצה לעשות אותו גדול עכשיו, בגלל אני רואה אותו קטן מאוד. למה אני רואה? הנה, עכשיו אולי אתם רואים יותר גדול, נכון? כן, נכון, נכון. אוקיי, טוב. הנה, קודם כל, זה משהו שאתם יכולים לשתף איתי, שזה בעצם... ראייה, איך אומרים, מראה של כל האזור של המוזיאון כמו שנמצא היום, מה שיש לנו לפנינו היום. אז בעצם מה שאתם רואים בצד שמאל, שממנו, מהעלייה של המקום ההוא שנקרא פלצינה, אנחנו רואים כלפי המוזיאון, אתם רואים כאילו גינה, שיש פה כמו, בעצם צריך להיות לבירינט. האוזניות שלך מחוברות? לא צריך אוזניות, אני שומע ברמקול, למה אוזניות? רק רגע. אולי צריכים לזכור את הקול של כולם. חברים, שימו את עצמכם על השטק, שכולם ישימו את עצמם על השטק. שטק. אוקיי, בסדר, אני ממשיך. בעצם אתם רואים לבירינט. את המקום הזה שעכשיו אתם רואים כגינה, בסוף ביצוע העבודות, פה יהפוך להיות חלק משמעותי, שזה בעצם אחורי המוזיאון. דהיינו, מה שעכשיו היום הוא כניסת המוזיאון, לעתיד לבוא, יהיה בעצם סוף המוזיאון. בגלל שאנחנו, בסוף העבודות, הכניסה יהיה בסוף הבניין שאתם רואים בצד ימין. ועכשיו אני מתחיל להראות לכם עם התמונה הבאה, את בית הסוהר שדיבר עליו דוד. בעצם אתם רואים פה את בית הסוהר בגיומו, מתי שהוא היה בית הסוהר, ועזבו אותו. בגלל שבית הסוהר נבנה, זה לא בית הסוהר עתיק בת יומין, זה בית הסוהר שהקימו בהתחלת המאה ה-20. בעצם בין 1910, בין 1920, בנו את בית הסוהר כבית הסוהר אזורי של פררה. ובעצם, מתי הוא הפך לסמל משמעותי? כשבתקופת הפשיסטית, בעצם התחילו להסיר פה אסירים פוליטיים, כשעבדו ופעלו נגד הפשיסט. ואתם רואים פה יש שלוש קומות. תזכרו על השלוש קומות האלה, בגלל שבביצוע הבא אנחנו נראה איך זה הפך להיות את המוזיאון שלנו. בעצם הפלצינה, המבנה העיקרי של המוזיאון והחשוב והעתיק, עתיק למינו כמו שהסברתי, זה הבית הסוהר. ומעבר לזה, קדימה ואחורה, חשבו לבנות עוד מבנים חדשים שיהפוך את המבנה למבנה אחיד. איפה שיהיה בעצם בניינים חדשים ובניינים עתיקים. היו אסירים פה חשובים, כמו ג'ורג'ו בסאני, וגם למשל דה בנדטי שעדיין בחייו, והוא עלה ארצה אחרי מלחמת העולם השנייה, אבל הוא היה אסיר פה, וג'ורג'ו בסאני ועוד יהודים אחרים, ובעצם את כל האסירים הפוליטיים האלה אחרי
נפילה, כשנפל מוסוליני ב-25 יולי 1943, בעצם השתחררו. אבל אתם יודעים את מה שקרה אחרי 25 די לוליו, בספטמבר בעצם התחילו עוד פעם את הרדפו נגד היהודים, וכמה מהם תפסו אותם ומצאו את המוות. או שם בפררה, בגלל שירו נגדם בחורף 1943, או כמה נתפסו ואחר כך נשלחו למחנות השמדה. בסדר, אז אתם מבינים, בגלל שיש גם תגובות לא טובות בדבר שהפכו בית הסוהר למוזיאון יהודי. אבל כשאתה מסביר להם כמה זה סמלי, משמעותי, את העניין שמקום שנאסרו שם יהודים כאנטיפשיסטים, והפך להיות בעצם את המוקד ואת המרכז לחירות ולערכים של היהדות, שביניהם יש גם את החירות ואת האנטישמיות, אני חושב שיכולים לסתום את הפה של כל האנשים האלה שחושבים, כמובן אפשר לגבל גם את תגובתם, בגלל שהיא רצינית בעצם. למה בית הסוהר הפך להיות מוזיאון של היהדות? לא היו מבנים או בניינים אחרים בגול מדינת איטליה לבחור. בעצם, בואו נלך הלאה, והנה אתם רואים פה התחלת העבודות. אחרי ההצבעה של הפרלמנט האיטלקי, בעצם בחרו במקום הזה, אבל היה עזוב. בעצם כבר סגרו את בית הסוהר הזה בגלל שלא ענה לפונקציונה, אוקיי, של בית הסוהר המודרניים, ואז נסגר בהתחלת 1980. ב-1990 חשבו, בסוף המאה ה-20 בעצם, חשבו שהיה יכול להיות מקום טוב ומתאים למוזיאון היהדות איטליה. ואז התחילו עבודות של שיפוץ ושל, כדי להפוך אותו לבניין של המוזיאון, לחלק לפחות של הבניין של המוזיאון. נלך הלאה ואתם רואים את העבודות. עכשיו, מה שאתם רואים זה בעצם הקומה האמצעי. עכשיו אני מראה לכם את שקופיה אחרת, איפה רואים את כל הקומות. זה קומה אמצעי, איפה שנמצאים את כל המשרדים של המוזיאון. המשרד שלי נמצא פה, והמשרד של כה, של המזכירות, ושל הקורטורים, ושל רואי חשבונות, ושל הקומוניקציונה, בסך הכל יש שבעה פקידים במוזיאון כעת עתה. ובהתחלה כשסימונטה הגיעה, לא היו את הפקידים האלה. רוב המכריע של העבודה היא עשתה בעצמה, בלי העזרה של כל הפקידים האלה. ולטובת הפרסידנט, דיסני, שבעצם הוא במנדט השני, דהיינו שהוא כבר עשה 4 שנים, ועכשיו התחיל את המנדט השני, בשילוב עם המנהל ביחד, ועם כל הוועידת ההנהלה, בעצם התחילו לקבל פקידים, אוקיי, כמו שדי ש prendere dei dipendenti. להסיק פקידים, בסדר, להסיק. וזהו, נלך הלאה. הנה, בוא נסתכל. פה מדובר על אתם רואים שיש שתי קומות. לא יודע, את הקורסור שלי אתם רואים, יכולים לראות גם את הקורסור? כן, רואים. רואים את הקורסור, בסדר. אז פה למטה יש קומה כולה שהיא מוקדשת לתערוכות. והקומה למעלה, השלישית, גם מוקדשת לתערוכות. הקומה האמצעית מוקדש למשרדים. בעצם זה המצב הנוכחי בעצם. מיד לפני פתיחת המוזיאון החלקי, בעצם בנו את הפדיליון הזה, שזה הכניסה בעצם. אז נכנסים מפה, פה יש מקום שעושים את הטיקט, את הכרטיסים, נכנסים ויש ספרייה, בוקשופ,
שזה באמת ספרייה אופנותי, שיש הרבה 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 כותרות, ואחד כמובן מן הספריות, ספריות זה בוקשופ אני מתכוון. חנויות ספרים. חנות ספרים, כן, בסדר. חנות ספרים שבעצם אחד מן הספשליזציה ביותר ביהדות בעצם, למיניהם, להיסטוריה, תולדות היהודים וכל מיני. והנה פה אתם רואים את העקומה, הקרקע, עקומת קרקע, והעקומה השלישית למעלה. עקומת קרקע, אתם רואים שפה יש הפדיליון, שבעצם זה הפדיליון הזה שאני הראיתי לכם. לפני הפדיליון, רואים פה בפינה, יש הגינה שאתם ראיתם, שראיתם הנה, מלפני הפדיליון. למה הגינה? זה משהו ערי, זה לא קבוע, דהיינו, שבעתיד לבוא, פה יהיה מבנה גדול, של, שזה המבנה השלישית בעצם, שבעצם פונה ליציאה. פה יהיה מבנה, וגם את הפדיליון לא יהיה בעתיד, אבל יהיה מבנה גדול שלוקח את כל החלק הזה. אתם, אני יודע מה אתם חושבים. למה? מוזיאון שיש לו כל כך דשא יפה ומגום ירוק צריכים להוציא מן הפרק. זה לא ככה, בגלל שפה בצדדים וגם מעבר לחומה הזה ומעבר לחומה בצד השני, יהיה מקום לדשא, מקום לירוק די גדול, ואז לא יהיה חסר. לא יהיה חסר מקום ירוק בכל הצדדים של המוזיאון. עכשיו, אחרי ההקדמה הזה, הקדמה הזאת, שזה בעצם רוצה להכניס אתכם במקום בעצם שמוקדש למוזיאון, בואו נתחיל למה שנעשה כבר בעבר. בעצם ב-2017 נפתח את התערוכה הראשונה, שבעצם אתם רואים פה, Jews and Italian Story, the first thousand years, בעצם הייתה מדברת על האלף השנים הראשונות של יהדות ואחר כך על יהדות איטליה. אתם רואים שלא מדבר רק על יהדות איטליה, בגלל שהחלק הראשונה של התערוכה, שבעצם, עכשיו אני לא הקדמתי לכם דבר, בעצם המוזיאון בשלושת ארבעת השנים שעברו, בעצם נבנה על ידי תערוכות. מה זאת אומרת? המוזיאון לא היה. היינו צריכים לבנות מסלול של תערוכה פרמננטי, הקבועה של המוזיאון. איך עשו את הדבר הזה לפני שאני באתי? בעצם עשו שלוש תערוכות, שנה אחרי שנה, שהיו מדברות על האלף שנים הראשונים, ואחר כך על תקופת הרנסנס, והתערוכה השלישית שבעצם אנחנו הולכים לפתוח, הייתה אמורה לפתוח בהתחלת האפריל שעבר, אבל כמובן ממקובד הכל נפסק ונדחה לשנה הבאה, תדבר התערוכה הבאה על 300 שנים של הגטי, ולכן על ידי שלוש התערוכות האלה, אנחנו בעצם מכסים את את ה-2000 שנה, שבעצם מגיעים עד התחלת המאה ה-20, ולכן מתקשרים, כמו שאני אראה לכם בעוד כמה דקות, לשואה. ואז שלב אחרי שלב, אנחנו בונים את המבנה של התערוכת הפרמננטית הקבועה של המוזיאון. ואתם רואים בעצם פה את האלף שנים הראשונות. זה התחלת התערוכה שנעשה ב-2017, פה זה בניית התערוכה, זה התחלת התערוכה, זה פשוט רק כדי לתת לכם קצת ביסים של התערוכה שנעשה ב-2017,
השימוש המקסימלי של המולטי וידאו, המולטי מדיאליים, ואז פה אתם רואים כבר את הפורמה אורביס מצד אחד, זה הקולוסיאום כמובן, וזה הבסו רליבו של הגשר של טיטוס. ועוד דבר נוסף אני רוצה לשתף איתכם. כמובן, המוזיאון יהדות של פררה אין לו אוסף במיוחד. כשפתחו את המוזיאון, ועדיין היום, אין אוסף מספיק כדי לעשות את הארוחות מכוח שלנו. אנחנו צריכים להשיל פה ושם מן המוזיאונים דברים, עם השלות, איך אומרים, פרמננטיות, או השלות טמפורניות, אוקיי? עריות או קבועות. למשל, לפניכם, זה בסו רליבו של הגשר טיטוס, שנעשה בהתחלת המאה ה-20, ב-1930 בערך, וזה שייך לבעלות של המוזיאו, הפעם נקרא מוזיאו פיגוריני, היום זה מוזיאו של הרשת של המוזיאו קפיטוליני ברומא. משם שהיה במחסן, אנחנו קיבלנו באופן הרעי לתערוכה ראשונה, אבל אחר כך העריכו את השאלה עד את התא, ועדיין הוא נמצא כחלק משמעותי שם, וזה גדול מאוד, זה לוקח חדר גדול, כחלק, כדבר משמעותי בתצוגה, בתערוכה שעכשיו יש לנו. ואז זה, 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 זה דבר שאני רוצה שאתם תבינו, דהיינו שעל ידי המנופטי, הבניקולטורלי שאנחנו שואלים למוזיאונים שונים, שלא יכולים לדמיין, אבל יש הרבה מוזיאונים איטלקיים שיש להם דברים הקשורים ליהדות איטליה, שנמצאים רוב הפעמים במחסנים שלהם. הם לא מרים למסלול התערוכתי שלהם, נמצאים במחסן. אז האתגר הגדול של מוזיאון פררה, שהוא ממשלתי, זה לתאר את כל הערכים האלה, את כל המנופטים האלה של, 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 של העבר והנוכחים, שנמצאים במחסנים של המוזיאונים הממשלתיים, ובכוח המעמד של המוזיאון איטליה, בגלל שהוא ממשלתי כמו הם, ללכת ולשאול, נמצאים במחסנים האלה שלכם, זה וזה וזה, הנה, תתנו לנו בהשאלה, ואנחנו נציג אותו כמו שצריך, וגם נטפל בשיפוץ ובשיקום שלו. זה בעצם האתגר הגדול של המוזיאון שלנו, לקבוץ ולקבץ ביחד שם בפררה, את כל הבניקולטורלי שנמצאים במוזיאונים, וכעת אתה לא מוצגים בשום מקום באיטליה. שומעים אותי? אני שואל בגלל שלא שומע את התגובות. כן, כן, בסדר. אוקיי, בסדר. עוד דבר מאפיין, זה להשתמש כמו פה במולטימדיאלי, כדי לעשות בעצם דימוי של מגומות שאנחנו כמובן לא יכולים להעביר ממגום אחד ולהביא שם. פה מדובר בעצם למשל בקשר לקטקומבה. ובקטקומבה אנחנו, על ידי הטכנולוגיה שיש היום, יכולים בעצם להביא כדימוי, אבל דימוי אמיתי, אתם רואים, מי שהיה בקטקומבה אינו יכול לתאר כשנמצא באמת שם במוזיאון שלנו, אם הוא נמצא בקטקומבות או במוזיאון שלנו. זה הקטקומבה של ויליה רנדניני, ויש לנו עוד מקומות שמדמיינות את הקטקומבות של וילה דורלוניה למשל, ואת כל הסמלים. בעצם אנחנו יכולים לתת את ההרגשה למי שבא למוזיאון כאילו הוא נמצא במקומות אחרים באיטליה, איפה יש מורשת יהדות. מההתחלה, דהיינו מקטקומבה של ונוזה ושל וילה רנדניני, והלאה למקומות אחרים.
אנחנו יכולים גם לעשות דימוי של למשל בית הכנסת, שאנחנו לא יכולים להעביר ממקום למקום, אבל יכולים במצב. עמדאו, עמדאו, אולי כן. כדאי להסביר מה זה קטקומבות, כי הרבה ישראלים לא יודעים מה זה. טוב, בסדר, חשבתי ש... בשתי מילים. מנהרות קבורה. טוב, בסדר, דוד, אתה המומחה בדבר, ואז אני נותן לך את הכל להסביר בכמה במילים קצרות. קטקומבות זה בעצם מערות קבורה שישנם בכמה וכמה מקומות באיטליה. הראשונות מהמאה הראשונה השנייה נמצאים ברומא, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו בתמונה. אבל יש גם מהמאה החמישית בוונוסה, כמו שהזכיר עמדאו, ואלה היו, ככה היו קוברים את היהודים, ועל סמך הקטקומבות והממצאים בקטקומבות, אנחנו יודעים למשל שהיו ברומא 13 בתי כנסת, כי הם מוזכרים במערות הקבורה, וגם את התפקידים השונים, הארכונים, הארכי סינגוגוס, או מטר סינגוגה, נמצאת בהנשים, גם היה להם תפקיד, וזה בוונוסה. אז כאן אנחנו רואים חלק מההיסטוריה הראשונה ביותר של יהדות איטליה. אתה יכול להמשיך. טוב, בסדר, אני רואה את השעה, בעצם נתנו לי 40 דקות, ואני אמרתי אולי זה משעמם, אבל אני אפילו לא הגעתי להם לחץ. תמשיך. תגידו לי, בגלל שאני לא רוצה לעבור את הגבול שמשעמם את הקהל. תתקדם גם לגבי העתיד. טוב, בסדר, תגיד לי. בסדר. אז בעצם איך יכולים להסביר את כל הערכים ועקרונות ואת ההיסטוריה? גם על ידי, הנה כמה אקדמאים ובנדטו גרוצ'י, שהוא רב באיטליה, מנהל של בתי ספר, שבעצם מסבירים את הדברים. ושם במוזיאון יש, ככה נקראים, מקלחות במוקדים מיוחדים. דהיינו שאתה עובר, מחדר לחדר, אתה נמצא במקום שהוא מסומן על הרצפה, אתה עומד שמה, ובעצם מלמעלה ומלפניך, יוצאים, מתחילים לדבר את האקדמיים האלה, ומדברים כל אחד ואחד על מאפיין אחד, או היסטוריה, או על הערכים, או על הדת, או על מה שקשור בעצם להם, שהם הבקיאים בדבר. טוב, בסדר, נעבור לתערוכה השנייה, שבעצם זה הרנשימנטו, הרנסנס. פה הכותרת של התערוכה הייתה, היה רנשימנטו פרלה אבראיקו. מה רצו את האורחים של התערוכה, שבעצם היה ג'וליו בוזי וגברת גרקו, שבעצם ג'וליו בוזי אולי מוכר לכל, הגברת גרקו גם כן היא אקדמאית, שבעצם היו האורחים של התערוכה. רנשימנטו פרלה אבראיקו. אנחנו רוצו האורחים וגם את המוזיאון בכלל להראות לקהל שבעצם חלק משמעותי שהיה ברנסנס היה, איך אומרים, היה עם קשר גדול עם היהדות איטליה גם כן. בעצם אני צריך להסביר לכם על פיגו דלה מירנדולה, על יוחנן אלמנו ואת כל הדמויות האחרים שבעצם היו בקשרים גדולים ועדוקים עם האנשים של תקופת הזאת, אבל בעצם זה היה שילוב של הרנסנס למינו וגם את התרבות היהודי ש איך אומרים נפתחה לפתח סזבלופדה במאה השנה הזה במסוף שנת ה-15 עד בעצם תקופת הגטו או סוף המאה ה-16. ולמשל
עם, בכוח גדול, עם, במאמצים גדולים, הביאו לפה את ארון הקודש ואת התיבה של אחד מן הבתי כנסיות העתיקים, האיטלקים, שאנחנו יודעים מן המאה ה-16, 1500. 1500. 1500, כן, סליחה. 1496, סוף המאה ה-15. כן, 1472, שהיה במודנה, ואחר כך עבר בסוף המאה הקודמת, ב-1890 או משהו כזה, נמכר לפרטים, ומפרטים האלה הפך להיות בצרפת, ומצרפת, במיוחד לתערוכה הזאת, הביאו אותו לפררה. זה חלק מן הדברים שעם קצת תקציב לפעמים מצליחים לעשות שם, ופה זה הצד השני, דהיינו, יכולים לדבר על הרנסנס, מצד אחד מבחינת, מפן פנימי של היהודים, או גם מפן חיצוני, דהיינו, ההתעניינות של הארטיסטים, האומנים, הלא יהודים, על תרבות יהודי. בוא נסתכל מפה, שיש כל, חלק גדול מן המסלול היה נבנה בדבר זה. בעצם פה מדובר על אומן איטלקי, שרצה להציג את סן ברטולומיאו נראה לי, אבל למעלה יש פתק, נראה כפתק, אבל נכתב באותיות עבריות. ואז מפה רואים את השילוב בין האומנים הנוצרים של הרנסנס עם הדמויות של יהדות איטליה שבעצם היו בקשרים איתם, בגלל שמבחינתי אני רואה מפה, בגלל שאני לומד את הדברים האלה, הכתב ההוא שלמעלה לא נעשה מנוצרי, נעשה מסופר יהודי. ואז כמובן גם את התערוכה הזה אני לא שייך בכלל, אבל פשוט אני מסביר לכם את המבט שרצו לתת כשהציגו את הדברים האלה. אותו דבר פה, שבעצם אתם רואים לודוויגו מצולינו, כקריסטו e i dottori, אבל למעלה פה, עם הקורסור אני מראה לכם, פה למעלה או פה למעלה, יש בעצם שלט שנכתב בעברי. גם לפעמים כמובן שמצליחים, אנחנו מציגים גם כתבי יד עתיקים, שזה תמיד פה ברנסנס, זה כתב יד שהיה בבעלות פרטי, שזה בעצם המורה הנבוכים של רמב״ם, עם האיתורים האלה המיוחדים של 1300, של המאה ה-13, אז 1600, שבעצם היה בבעלות פרטית ואחר כך נמכר לממשלת איטליה, ואז ההשאלה למוזיאון של פררה היה אפשרי, בגלל שתמיד היה שייך למשהו ממשלתי. חוץ מן התערוכות האלה, יש גם פה, רואים ביחד, גם את הסרטים שאנחנו, ששם במוזיאון נעשו, ומקרינים אותם לקהל כשבאים. פה זה סרט של 25 דקות, שזה Through the Eyes of the Italian Jews, על ידי העיניים של יהודי איטליה, שבעצם ב-25 דקות מספר על כל ההיסטוריה והתולדות איטליה, הוא מגיע עד לשואה. לפעמים יש גם תערוכות מודרניות, פה מדובר על garden that doesn't exist, כמובן שמדובר פה על ג'רדינו dei Finzi Contini, ודני גראבן עשה אינסטלציה שם, והיה הזדמנות טובה כדי לדבר על הרומנזו ג'רדינו dei Finzi Contini של ג'ורג'ו בסני, ודברים כאלה למיניהם, שזה מדבר ואומר שגם תערוכות של ימינו אנו, ולא רק על יהדות איטליה, על תולדות יהודי איטליה בעבר, לוקחים חלק שם במוזיאון.
תתנו, אולי אני מדלג על כמה שקופיות, ואני עובר לדבר שזה מעניין לי מאוד מאוד מאוד, שזה בעצם התערוכה האחרונה, שבזמן הקוביד, סימונטה דלה סיטה, בשילוב של עורכת אחר, שהיא שרון רייכל, שהיא הקורטרישה בפררה, עדיין את התא, עשתה על יהדות פררה. זה בעצם הרבה דברים של קהילת פררה הוצגו פה במייס. למה זה משמעותי וגם למה אני מדבר ומתארך בדבר זה, שאולי זה רק מעט מזער מהדברים החשובים? בגלל שאני מאמין חזק חזק על שיתוף פעולה עם הקהילה של פררה. אז בואו נגיד, אתם יודעים כמה קטנה קהילת פררה, וגם אתם יודעים, בגלל שהסברתי לכם, שבעצם יש, הם בעצם מוסדות נפרדים, בנפרד. המוזיאון יהדות איטליה של מייס הוא בעצם משהו עצמאי, והקהילת יהודי פררה גם היא עצמאית, וכל אחת למיניהם מבצעים את הפעולות שלהם. אבל אני חושב שהמייס היא בעצם הזדמנות טובה מאוד לקהילה כדי לפרצם ולהגדיל את המוקד של יהדות שם בפררה, וכמו כן בשביל המייס, הקהילת פררה עם הבתי כנסת שלהם ועם הרב שנמצא בפררה ועם כל כל יהודי פררה, מהגדול עד הקטן, כמה הם יכולים להיות חלק משמעותי וכוח גדול שאנחנו צריכים לשלב איתם את הפעולות. אז בעצם זה אחד, כשאנחנו מדברים על התחזית ועל האתגרים, אני חושב שאתגר גדול והפרויקטים שאני רוצה לפתח, זה בעצם להגדיר ולהגביר את שילוב פעולה עם קהילת פררה. ואני רוצה שהמייס דווקא יהיה כאילו משען, תומך לקהילה, כדי שאת כל החלומות שאולי מקוצר אנשים, או מקוצר תקציבים, או מכמה דברים אחרים, הם לא יכולים לבצע, אנחנו לידם כדי לחזק, להזור, הביצוע הזה. ואני רוצה שהם ירגישו תמיד שאנחנו לא, איך אומרים, מוסד נגד, לא מוסד בעצם ניוטרלי, אנחנו מוסד שם שפועל ביד יהדות פררה במיוחד, וביד יהדות כמובן איטליה. ואני רוצה שהמייס יהיה מוקד לשבתונים, לקבוצות של הקהילות, ואני מקווה גם לקבוצות שיבואו מהחוגים השונים של יהודי איטליה שם בארץ. עכשיו אני הולך לגמור, אבל אני אומר לכם שעכשיו אנחנו קיבלנו תערוכה חשובה על Humanity Denied, הומניטה נגעתה, שמדברת על השואה במיוחד, וזה החלק שאנחנו מקדישים, שמשתמשת הרבה במולטימדיה, כמו שהסברתי, זה בעצם משהו מרכזי שם במוזיאון, וזה במיוחד מוקדשת לכל בתי ספר. עכשיו אנחנו סגרנו, איך אומרים, אקורדו, ברית, לא יודע, עם כל בתי ספר שם בפררה, עם הפרובידיטורטו, כדי שאת כל בתי ספר שיש באזור פררה ובאזור אמיליה רומניה, יבואו עם מחירים מיוחדים, אפילו בחינם, לבוא לבקר את המוזיאון שלנו, ובמיוחד לעשות פעולות שונות שם במוזיאון. ובמיוחד אנחנו מוכנים עם כל הפרוטוקולים של הקוביד, כדי שהבתי ספר יבואו בבטיחות שם, הועיל ויש לנו את כל המקום, איך אומרים, אסטרנו, החיצוני,
שמבטיח בעצם את כל הבטיחות שאנחנו צריכים להבטיח כעת עתה עם הקוביד. הנה עוד פעם את התערוכה שהסברתי לכם, וכשאני הגעתי, אתם אומרים את הפעולות, הנה, אני הגעתי בעצם היה קוביד, וכל הפעולות המותרות שם באיטליה היו רק לבחוץ, ואנשים היו בבית במשך הרבה חודשים, והיה בא להם הרבה לצאת מהבית, ואז מה יכולתי לעשות? בעצם במוזיאון לא היה עדיין אפשרי להיכנס, ואז מה עשיתי? בעצם ארגנתי ארנה של הקולנוע בחוץ, ועשיתי את הפסטיבל הזה אבראוקי, מי הוא יהודי, שבעצם אני רציתי להראות להם את ה, איך אומרים, את ה-identities, את ה, איך אומרים, הזהויות של היהודים, היהודים השונות, ואז בעצם הקרנתי את, את הסרטים האלה מבחוץ. חשבתי שביולי ובאוגוסט, כמה היו יכולים לבוא? היה שורה מבחוץ. לא יכולנו לתת לכולם להיכנס. מילינו את כל הגן. האנשים שישבו על הכיסאות, ישבו על, על השמיכות. אתם רואים את השמיכות? אתם רואים את האנשים שיושבים על השמיכות? בעצם מילינו את כל המגומות, המגומות שהפרוטוקולים של הקוביד נתנו לנו כאפשריים שם. 100 אנשים כל ערב וערב, כל פעם שהקרנתי את הסרטים האלה. להבא. להבא ואני סוגר. בעצם אנחנו, יש לנו עכשיו את הפסטה דה ליברה ברייגו בחול המועד של סוכות. פסטה דה ליברה ברייגו שזה בעצם פסטיבל. איפה אנחנו מציגים את הכותרות האחרונות של, שמדברים על הספרים האחרונים שמדברים על היהדות, וזה משהו שהגיע לאדיציונה ה-11 בעצם. זה כבר 11 שנה שעשו את הפסטיבל שלנו. מה המיוחד והמאפיין באדיציונה שלנו, המדורה הזאת של הנוכחית, שבעצם נעשה בחול המועד ובחוץ. ובחול המועד אז הקמתי סוכה גדולה בגינה שאתם ראיתם, בימים האלה מקימים את הסוכה, ואת כל ההצגות של הספרים נעשות שם בתוך הסוכה. למה? בגלל שאני רוצה לתת את הערך של הסוכה, של הקבלת פנים, של, של, של קבלת אורחים, בעצם לכל האנשים שיבואו בחול המועד. ואף פעם שם במייס נבנה סוכה בכלל וכה גדולה, במיוחד שיכולה לקבל משהו כמו 20 אנשים. וכשאני מדבר על 20 אנשים שיושבים בתוך סוכה בימי הקוביד, תוכלו לדמיין בעצמכם כמה גדולה הסוכה הזאת. 70 אנשים שיושבים עם מרחק של 2 מטרים ביניהם. ואני מקווה שהמזג אוויר יהיה טוב ונוכל להשתמש בסוכה זו לכל הפעולות שעל הפרק בשבוע הבא. האתגר הגדול זה בעצם, כמו שאמרתי, נדחה את התערוכה של על הגטים, ויהיה בחודש מרץ של שהיה אמורה להיות ב-2020, ועכשיו יהיה ב-2021 בחודש מרץ הבא, ונקווה מאוד שנצליח בסייעתא דשמיא, ולראות אתכם בעצם, שאתם גם יוצאים מן המנהרה הזאת, כולנו נצא מן הטונל הזה של הקוביד, וכולנו יכולים לשמוח בטיולים כמו שעשינו פעם, ולהדק ולהגביר גם את הקשר בין יהדות איטליה ובמיוחד בין המייס למוזיאון של תולדות יהודי איטליה שם בירושלים ובארץ ישראל במיוחד. ואז לא נשאר לי אלא להגיד לכם תודה רבה ולשמוע אם יש שאלות. אני רוצה להגיד כמה מילים. קודם כל, עמדאו, הרצאה מרתקת. עכשיו,
אני רוצה להסביר בעצם למי שאיננו בדיוק איטלקי, את הבעיה של יהדות איטליה. קהילות קטנטנות, בכל קהילה, הטובים ביותר, האידיאליסטים, עולים לארץ. ובסופו של דבר, הקהילות הולכות ומאבדות את טובי הבנים. אני חושב שהרעיון הזה של המדאו, לקחת נקודה מסוימת במרכז איטליה, ולהביא לשם את הקהילות מכל הצדדים, זאת אומרת, אין כבר קהילות, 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 יש קהילה אחת, יהדות איטליה, שאם רוצה להתקיים, היא צריכה להיות כולה יחד. ואני חושב שהרעיון הזה להפוך את המוזיאון הזה, שהוא באופן משונה, נמצא בפרארה ולא ברומא ולא בוונציה, כמו שאמר המדאו, זה המקום כדי להוציא אותם מה, הייתי אומר, מהערס, הערס בעין, התהוותם של היהדות אל מקום חדש, ליצור יהדות איטלקית חדשה. עכשיו, אם יש שאלות, המדאו, כמה יהודים, שאלה אחת, כמה יהודים יש בפרארה? בפרארה, אני אומר, יש לי את הנתונים הנוכחים בעצם, של היום. שאלתי כמה יהודים היו ביום כיפור בבית הספר, ונשיא הקהילה אמר שהיו 40 נוכחים. כמה מהם יהודים אני לא יודע, אבל הוא הבטיח שבמשך כל היום היה מניין. ההצלחה הרבה שלהם זה שעדיין יש רב ראשי בפרארה, שהוא רב לושאנו קארו, שבעצם עושה נפלאות שם. הוא מבוגר, היה רב בפירנצה, והוא בא בגיל שלו בפרארה כל יום רביעי ונמצא שם, הוא פותח את בית הכנסת, והרשומים שם בגילת פרארה נראה לי שבערך 70 אנשים או משהו כזה, אבל רבים מהם הם לא גרים שם בפרארה, שבעצם יש להם קשר עם הקהילה, עם פרארה, ואז הם עדיין רשומים פה שם בפרארה, אף על פי שגרים במקום אחר, ואז בעצם בשבוע רגיל אתה לא רואה אותם בבית הכנסת. אני לפני 3 שבועות הייתי בפרארה בגלל שבשבת, בדרך כלל אני ביום שישי חוזר לרומא, אבל שבוע אני הייתי, שבוע הוא, הייתי בפרארה בגלל שלמחורתו, ביום ראשון היה ג'ורנטה של התרבות איטליה, הלאומי, הבינלאומי של תרבות איטליה, ואז אמרתי שרציתי הרבה לפתוח את בית הכנסת ולעבוד כדי שיהיה מניין, כדי שיהיה מניין, והצלחנו לעשות מניין שם, היו 11 אנשים ובעצם הצלחנו לעשות מניין בשבת. לא כל שבת יש מניין, אבל מתאמצים על מנת שבית הכנסת נשאר פתוח כל שבת, וזהו בעצם. שאלה נוספת, כמה יהודים באיטליה בכלל? זה אתה צריך לדעת כרבה של פירנצה, אולי אתה יכול לספר. ודאי, ודאי שאני יודע. אז בעצם הקהילות הגדולות, כולם אתם יודעים שזה רומא, שהיא בת 13,000 יהודים, ואחריה יש מילאנו, שאולי היא בת 7,000 יהודים, והשלישית היא כבר פירנצה, שאני הייתי רב שמה, ושהיא בת 800 אנשים. ובכלל, בגול איטליה יש משהו כמו 25,000. אז תיקחו בחשבון, תעשו את החשבונות בעצמכם, כשלוקחים רומא, מילאנו, פירנצה וטורינו, כל הקהילות האחרות לא מגיעות, רוב המכריע, ל-200-300 אנשים. ואז כמה זה בעייתי לעשות מניין בשבת, יכולים לתאר בעצמכם. עכשיו, 25,000 זה אלה שרשומים כיהודים. יש עוד כנראה די הרבה יהודים נסתרים,
שלא מכריזים על יהדותם, אבל ודאי, ישנם. ודאי, יש. עכשיו אנשים... צריך להגיד עוד דבר. ממשלת איטליה עשתה מוזיאון גדול, חשוב. זה, הממשלה היא שממנה את זה. איטליה מעוניינת ביהודיה. עכשיו לא מזמן יצא הקרח השלישי של התלמוד המתורגם לאיטלקית, אני חושב מסכת חגיגה, וזה דבר, אתם מתארים לעצמכם, אין 25 אלף יהודים מתרגמים את התלמוד לאיטלקית, מי ישתמש בזה? כנראה שישתמשו בזה הכמרים. לא, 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 דוד, סליחה, אני אומר לך שאתה טועה. אתה לא יכול לתאר לעצמך כמה פיתח את הלימודים בתלמוד, בתלמוד, את התרגום הזה באיטלקית. אני עד בעצמי על חוגים של בעלי בתים שקבעו ביניהם שיעורים של תלמוד. עם התרגום בצד, היו יכולים לעשות גם עם התרגום האנגלי, אתה צודק, אבל עם תרגום והיוזמה הזאת של תרגום באיטלקית של התלמוד, גרם להם בעצם השקפה אחרת בקשר לתלמוד. יש הרבה חוגים של איטלקים שאולי זו יוזמה גם לאט לאט לעלות לארץ, למה לא? ולא, אני לא מדבר על דתיים, אני מדבר גם על חילונים, שבעצם נמצאים ביחד ולומדים אחד, פעם אחת בשבוע, לשבועיים, אני יכול להעיד שזה קורה פה באיטליה. ומעבר לזה, זה גם כמובן יוזמה של, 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 איך אומרים, של הדפסה, שיש כומרים שמעוניינים את כל הספריות, קנו אותו. אוקיי, בסדר. אז בכל אופן, קשה לדמיין, שארץ עם 25 אלף יהודים, המדינה מממנת את תרגום התלמוד. ואם אינני טועה, אולי תתקן אותי, עמדאו, שהראשון שהתחיל עם זה היה אנדריאוטי, שבעצם הוא לא, הוא איש מאוד מוטל בספק, אבל בהחלט הוא, ואחד הדברים המעניינים זה היה שמי שעזר בזה, זה היה עדין שטיינזלץ, שלא מזמן הלך לעולמו, ושהוא השפיע מאוד על הקמת המפעל הכביר הזה של תרגום התלמוד לעברית. אבל בבקשה, אני משאיר לכם את השאלות. קדימה. כן, סוזן. אני שאלתי אם יש ספרות, אם הוצאו ספרים או חוברות על התערוכות האלה. ודאי שכן, יש קטלוגים. קטלוגים? התערוכות האלה. איכן ניתן להשיג אותם בארץ? אני חושב שכן, אפשר להשיג אותם גם באינטרנט, או לפנות, כמובן שיש רשת, עכשיו אני לא יודע להסביר לך, גם מפני שאני הגעתי רק לפני חודשיים שם, על כל פנים יש רשת של מחירות רגילה, בגול חנות ספרים אפשר להשיג, ושם במיוחד בארץ אפשר לפנות ישירות למייס, או פשוט עם הכתובת שלי להגיד שאתם מעוניינים לקטלוגים האלה, שאגב, יש הרבה, איך אומרים, מאמרים גם בעברית, וגם כמובן הכל זה גם באנגלית. למה? מפני שהמוזיאון הזה זה דו-לשונית. דהיינו שכל התערוכות ואת כל הקטלוגים תורגמו לאנגלית, וכמובן מפיצים אותם גם באיטלקית. ואז גם לדוברי האנגלית, זה לא קשה לעקוב אחרי הקטלוגים האלה ועל המאמרים הנפלאים שנמצאים בפנים. אז יש כבר את הקטלוג של אלף השנים הראשונות, יש הקטלוג על הרנסנס, וזה בעצם חדשה שאני אומר לכם, אנחנו מפיצים משבוע הבא את הקטלוג של התערוכה שעדיין לא קיימה. למה? מפני שאנחנו, כמו שאמרתי לכם, שניסיתי להסביר, אנחנו היינו מוכנים לפתוח את התערוכה במרץ שעבר, ובעצם
שלוש שבועות לפני פתיחת האינאוגורציון של, של, של התערוכה, יצא הקוביד והכל נפסק. אבל הספר היה מוכן. ואז במקום לשים אותו במחסן במשך שנה, אנחנו מתחילים עכשיו בפסטה דה ליברה ברייגו שדיברתי עליה, שאנחנו הולכים לפתוח בשבוע הבא, מתחילים להפיץ את הקטלוג הזה שהוא בעצם מוכן. במקרה אפשר להשיג? ודאי שאפשר להשיג. לא, לא, רגע. אפשר להשיג במקרה במוזיאון יהדות איטליה בירושלים? הנה, זו רעיון טוב מאוד. אני לא יודע אם כבר היא לינקילה שמה, לא, אבל אני חושב שזה טבעי. בין הספרים שמוכרים, שנמכרים שם במוזיאון, בבוקשופ של המוזיאון יהדות איטליה ברחוב וילל, צריכים להופיע את כל הכותרות שנדפסו מהמייס, שזה לא רק הקטלוגים, יש עוד הרבה ספרים שנדפסו תחת החסות של המייס. ואז בעצם זה טבעי, מוכרח, שנמכרים גם שם. כמו כן, אפילו שהקהל הרחב לא, של לא דובר העברית, על כל פנים, אני חושב שזה סמל מיוחד של הקשר הדוק בינינו, שגם את כל ההפצות של מוזיאון יהדות איטליה בירושלים, נמכרים שם אצל המייז. ואז אני חושב ש... פשוט אנחנו צריכים אולי דרך ג'ק הרבייב שאני רואה פה, להתאים את הקשר הזה, אבל זה טבעי לעיניי. עוד שאלות? רב עמדאו, אמרת שהמוזיאון דו-לשוני, נכון? כן, אמרתי. כן, אז כל התוויות וכל החומרים גם באנגלית. בדיוק, כל התוויות וכל מקום. הסברתי לכם שעכשיו יש תערוכה על denied humanity, humanity denied. שם מי שנכנס יכול לבחור, אפילו לשמוע, יכול לבחור אם לשמוע את כל הקולות באנגלית או באיטלקית. עדיין לא בעברית, כמובן יש צריכים תקציבים יותר גדולים כדי לתרגם את הכל לשפה נוספת. אני חושב שזה סמלי מאוד להכניס גם את העברית. אבל כעת אתה בחרנו בשפות האלה שנפוצות יותר. תודה. עוד שאלות. אם כך, תודה לעמדאו, תודה למיקי רכה שהיה הטרייד יוניון בקשר לעניין הזה, שעזר מאוד. ותודה לכל האנשים שבאו להקשיב להרצאה המרתקת הזאת, והשבוע הבא היה צריך להיות סנדרו סרבי על הגזע הטהור, אבל הוא קצת נבהל מהעברית, ואז אנג'לה פולקו תדבר על המטבח היהודי איטלקי של ימי ראשית השנה באיטליה. אז זה נושא שירתק הרבה אנשים שירצו לשמוע על מאכלים מיוחדים של התקופה הזאת. אז תודה רבה לכולם, תודה לעמדאו. תנו לי להגיד רק דבר אחד, זה כאילו, לראות אתכם, זה כאילו אני מחבק אתכם בפועל, כל אחד ואחד מכם, יש לי קשר של... של באמת כאילו אתם חברים כל כך, שבעצם אני רוצה לתפוס את ההזדמנות הזאת, כי לא רק בשביל הקוביד, דהיינו אני חושב על החברות הדדית, שעם כל אחד ביניכם אני מרגיש כל כך חזק, אז בעצם אני עושה ככה, פותח את הידיים, כאילו אני מחבק כל אחד ואחד מכם. תודה רבה ש... תודה רבה, מועדים לצדם לי הזדמנות לשתף. תודה. מועדים בשמחה, תודה רבה. תודה, מועד, חג שמח. שנה טובה. בוא מועד, תוטי. גרציה. שנה טובה, תוטי. חג שמח, שאו. חג שמח, חמדאו. חג שמח, חמדאו. שאו, במבינו.